ממשיכים בחדשות. מאז תחילת הסערה סביב החייל היורה בחברון, נשמעו קולות הפוליטיקאים, שר הביטחון, הרמטכ"ל וגם ההמון ברחוב. הערב אנחנו מביאים את קולותיהם של החברים לפלוגה של החייל היורה שמתגייסים להגנתו. הם אומרים כי הסיטואציה בה נתקל החייל היא מציאות יומיומית שמסתיימת פעמים רבות באותה תוצאה. הכתבה של מאור צור, כתבנו לענייני משטרה. מאז האירוע בחברון, חבריו לפלוגה של החייל החשוד בירי צופים בו מובל באזיקים לבית המשפט. זה פשוט בושה. מובילים אותו כמו אחרון המחבלים. חייל מצטיין. הוא יושב עכשיו בית המעצר כמו רוצח. אנחנו פשוט מתסכלים. אף אחד לא נתן לנו גם. היום הם החליטו להתגייס להגנתו. אנשים אמרו, הוא לא גיבור, הוא צריך לשבת בכלא. הוא בושה למדינה ובושה לצהל ולתואר הנשק ולכל השטויות האלה. זה מרתח. זה מרתח אנשים שלא מבינים את המעמד. עכשיו הם מספרים על אותו יום חמישי, על הרגעים שהובילו לירי במחבל השרוע על הרצפה. שמחבל בא ותוקל בן אדם מולך, במיוחד עם חבר שלך, זה טראומה קשה. זה גורם באותו רגע למצב נפשי מעורב, אין מה לעשות. בניגוד לתחקיר הצהלי, חיילי הפלוגה טוענים כי אף אחד לא בדק אם המחבל נוסע על גופו מטען. מחבל שמנוטרל או חוסל והוא נמצא מוטל על הרצפה, יש חשש למטען. עד שלא מגיעים חבלנים של המשטרה לבדוק אותו. אף אחד לא בדק אותו, אף אחד לא הסתכל. הדבר הכי שהיה זה פשוט אנשים שעמדו מסביב, אחד שכיוון אליו קנה, וזהו. וזה משהו שאני לא יודע איך הוא עלה בחקירה, כי כנראה מישהו מנסה לתת את זה מתחת לשטיח. לטענת חיילי הפלוגה, האירוע הזה ממש לא חריג. זו המציאות היומיומית איתה הם מתמודדים. הטעות פה היא הייתה שהוא לא היה צריך לעשות את זה, הוא ספציפית. מישהו אחר שהיה בדרך גבוה יותר, קצין, ששם לב. ואני אומר, חיים קצין היה שם לב לזה, הוא היה יורה בו. בגלל שהוא חייל פשוט. זאת הבעיה. זה קורה בשטח לפעמים שקצינים עושים את זה? בטח, בערימות. תורידי את הסכין! תורידי את הסכין! תורידי את הסכין! היום למחרת הגיע בדודה של המחבל לאותו מקום, חיילים אחרים היו שם. הם פשוט עומדים ומתחננים אל המחבלת. תורידי את הסכין, ולא יורים ולא מבצעים שום דבר כי הם מפחדים לראות. היום הוציא הרמטכ"ל איגרת לחיילי צה"ל, בה הוא כותב שכל חייל שישגה בלהט הקרב יזכה לגיבוי, ואילו חיילים ומפקדים שיחרגו מאמות מידה מוסריות ומקצועיות, נמצא איתם את הדין. גם על הדברים האלו וגם על דברי שר הביטחון, יש לחבריו של החייל מה לומר. יש פה אירוע חריג של חייל שסרח ולא של גיבור. שר הביטחון והרמטכ"ל, שיפתחו את העיניים שלהם, שיזכרו איפה הם היו בהתחלה, לפני 30 שנה שהם היו חיילים במקומות האלה, באיוש, במקומות הכי בוערים בארץ, שהסכנה למוות היא מיידית ומול העיניים שלך, לפעמים אתה אפילו לא רואה את זה, והם פשוט לא פותחים את העיניים שלהם. הוא אומר שחייל שרח. מה זה הדבר הזה? איך אפשר להגיד דבר כזה על חייל? מחר החייל יובא שוב להארכת מעצר. הפעם הוא מגובה בתמיכת חבריו.